בארגוני השמאל חוגגים היום ניצחון. למרות שבוטל ההסכם עם האום בנוגע לגירוש המסתננים, כרגע נראה שהמצב נשאר כמו שהוא. עשרות אלפי מסתננים שמציפים את דרום תל אביב. ניסינו לברר עד כמה יהיו מוכנים בקיבוצים לקלוט מסתננים. התקשרנו והצגנו את עצמנו כמתנדבים שרוצים לבוא ולערוך סיור מוקדם בקיבוץ, כדי לבדוק האם יוכלו לגור שם. אני מבינה שהרבה קיבוצים מוכנים לקלוט אליהם קבוצות של פליטים, אז תהיתי אם אצלכם זה גם ככה. הלו? אני לא מחליטה, אבל עד כמה שידוע לי אין לנו אפילו מרצפת אחת פנויה. אבל אולי בבתים של אנשים, לא? את יחידות דיור? לא, אין אצלנו יחידות דיור. המשכנו לקיבוץ נוסף. אין לנו איפה להארח. אין לנו מקום שהם יכולים להתארח בו. גם לא קבוצה קטנה? לישון פה? כן, אני יודעת שהרבה קיבוצים... לא, אין לנו, אין. לא התייאשנו והתקשרנו גם לקיבוץ בצפון. אין לנו כל כך מקום איפה לארח. למרות שתכף ביבי ישלח אותם אלינו, אין לנו כרגע איפה. אין אפילו יחידות דיור פנויות, לא יודעת איזשהו מתחם שאפשר. אין שום דבר פנוי כרגע. ויש קיבוץ שכן מוכן לקבל אליו את המסתננים, אבל לא כתושבים מן המניין, אלא כעובדים זרים. הם עוד לא החליטו בקשר את יודעת ממש איפה משכנים אותם, ומבחינת עבודה לא תהיה בעיה כנראה. הם יגורו בקיבוץ. אז כנראה שצריכו למצוא איזה מקום ללינה. נראה, אולי יביאו אותם למגורים של התאילנדים, אני לא יודע. בינתיים זה נראה מהבדיקה שערכנו כי המסתננים יישארו בדרום תל אביב, כי הצהרות לחוד ומעשים לחוד. כן, כתבתנו סיוון חילאי, שמענו את ההצהרות, ואת גם פנית לתגובה, מה אומרים בתנועה הקיבוצית? כן, תראי, כבר חודשיים שהתנועה הקיבוצית מצהירה בגלוי ולא מתביישת בכך שהיא מוכנה לקחת על עצמה את המשימה הלאומית. אנחנו נקלוט אלינו את המסתננים, מתנגדים לגירוש, דאגו להפגנות, דאגו להתכנס כמה וכמה פעמים, והפעם אנחנו רצינו לבדוק מה קורה בשטח, וכפי ששמעתם, אף אחד מהקיבוצים לא באמת רוצה להכיל אותם, שיהיו כאחד התושבים, אלא כעובדים, או לא להכניס אותם בכלל. כן, ואת פנית למזכירויות, לא לנבחרי הציבור ולאנשים שאנחנו רואים בתקשורת, האנשים אלא עצמם. אנשים עצמם, כן. בדיוק. תראי, זה קצת צבוע להגיד כן, להתנגד, אבל כשזה מגיע אליך, לשטח שלך, סביב ביתך, אתה לא באמת רוצה להכיל אותם, ואנחנו פנינו כמובן לתגובתם. תגובתם היא שהקליטה כבר החלה, וכי בנוסף לכך הם ערוכים כ-20 קיבוצים לקליטה נוספת. כמו כן, כ-50 קיבוצים נוספים נערכים לקראת קליטה, והפניות מהקיבוצים מכל רחבי הארץ ממשיכות להגיע. המשכנו והתחייבנו להמשיך ולקחת חלק בפיזור מבקשי המקלט, ביחד עם יישובים וערים נוספים, בהתאם לתוכנית ממשלתית סדורה. עד כה שום גורם ממשלתי לא פנה אלינו, שום תוכנית לא הוצגה בפנינו, לא נוכל לקלוט את כולם, לא נקלוט אנשים שמעמדם לא הוסדר על ידי המדינה ולא נעבור על החוק, נוכל לתרום כפי שתרמנו תמיד אל חדכנו, ופתרון כולל לבעיה לאומית. טוב, זו לשון התגובה, סיוון חילאי, תודה רבה לך, נעבור.